שלום לכם. מזמן לא עשיתי פלאפל. הגיע הזמן. 24 שעות, סודה לשתייה, כמה פעמים מחליפים מים וסודה, שוטפים היטב. מחר, נטפל בזה. אוקיי, הגיע הזמן כיסוח לפלאפל. פטרוזיליה, כוסברה, נאנה, שום, בצל. שום, אפשר לטחון אותו ביחד עם החומוס ומטחנת בשר. כל הירקות האחרים, לא. קוצצים ביד. והסיבה היא שאם אני מכניס פטרוזיליה לתוך מטחנת בשר, הפטרוזיליה תהפוך לסחבה, עוד משהו שכחתי, לסחבה, והמים יצאו מתוך הירק. נצא לסנן את המים. הרסנו את הפטרוזיליה, סיננו את המים, הרטבנו את החומוס, לא לעניין. גמבות, גם כן. וטיבול יבוא אחר כך, בטיבול עצמו. אוגדן. כמובן שגם גבעולים זה טוב. אני עכשיו מתחיל מצד השני מאחור. קצת יישארתי את הקצוות. למה? עכשיו אני הופך כיוון בגלל גומיה. גומיה מחזיקה לי את כל הזר. אם אני אמשיך עד הגומיה, הזר יתפזר. פי איזה עברית. כן, יהיה קרנצ'י. למה לא? זהו, זה מספיק. נשקול את הפטרוזיליה. צריך בערך רבע קילו. ‫200 גרם גם טוב. ‫את החתיכות הקטנות של הכוסברה, ‫אני תופס אותן בלמטה. ‫ונחתוך. ‫כמובן שגם בכוסברה, ‫דינם של הגבעולים כדין הפטרוזיליה. ‫זהו. פטרוזיליה. מעולה. משהו 130 גרם. הגענו למשקל הנדרש. נאנה. אני יכול לקצוץ עם הגבעולים ואחרי זה לפלוט את הגבעולים, הם לא, לא נעימים, הם מאוד קשים. זה לא אותה ננה דקיקה ונעימה, ולכן נעשה משהו שאני לא אוהב לעשות, ונפריד את העלים ונחתוך רק אותם. הננה נראית טעבנה, כן, שיר יפה. זה לא בגלל שהיא מאפנה, ישנה, היא טריה לחלוטין, אלא מה ששתפתי אותה היטב וייבשתי בי, מייבש העלים פשוט מוציא טיפת המים האחרונה, וזה מה שרציתי. כמו שאמרתי קודם, אני לא רוצה להרטיב את המסה של החומוס ואחרי זה להתחיל לסנן או להסתבך בהוספת קמח לייבש את המסה. קמח יש לו יחס מסוים של משקל יחסית למשקל החומוס, ואני רוצה להוסיף אותו בשביל לייבש.
כן, זה נראה דחוס, אבל מאוד אוורירי, זה בסדר. כל זה על המסה של הירק, שנחתוך את הפלפל בצד בסוף. צריך שתי גמבות שלמות, למעשה קוצבים פה יותר, אבל זה מספיק. את הגמבות נקצוץ קוביות קטנטנות. שוב, זו הסיבה גם שאני לא מכניס לה מטחנת בשר. אני לא עובד עם סכין כגריפה, כאמצעי גריפה. כן, זה הגודל. זה גם ייתן אווריריות. זהו, זה הגודל, כך זה צריך להיות. בצל יש לו חיבה יתרה לשרוף לנו את העיניים. לא יודע למה, עם נאווה כזאת סתנית. שמן. אפשר גם לשים שמן רגיל, לא משנה איזה, לנגב. פה בגלל שזה תרסיס אני לא נוגע בו. עכשיו, מה שקורה, השמן סופח את האתר, וגם מקל עלינו לנקות את הקרש אחר כך. לא, החליף סכין עם קופיץ יותר נוח. כן, אני לא חותך, איפה אתה? פה. אני לא חותך ככה על הקצה, כי אני למעשה גודר וחודר פנימה ומפוצץ את הנודיות של האתר. לכן, בצורה כזאת, אנחנו חותכים את הנודיות בלי לעצבן אותן יותר מדי. עכשיו אני יכול גם להחזיר את הסכין. מי שאין לו סכין גדולה וטובה אז עובד עם סכין אחת. רק לא לעבוד עם סכין שיניים, כי היא פשוט באמת מעצבנת את הבצל. בגלל שאני עושה קוביות בצל קטנטנות, אז אני חוזר מספר פעמים על החיתוך, אבל אני לא גודע. מה זה נקרא לגדוע? לשים לסכין פה ולהתחיל טק טק טק, לא. תמיד זה בתנועה, בתנועה זה חיתוך. היות וכך, כשאני חוזר על עצמי, סביר להניח שהאתר יפגע לי בעיניים, באף, חיוצא בזה. זוכרים שמן? בדיוק. לא מזיז לו אפילו עכשיו. כלומר, לי לא מזיז. כן, הצורה הזאת הכי נוחה לקיצוץ עם קלף. קלף מגן. כשגוררים עם סכין, פשוט להרים אותה קצת. לא לגמור על הקרש עצמו. אוקיי? ככה. זהו, גם הבצל סיים. נעבור לחומוס עצמו. אוקיי, לפני שאמשיך, זה המתכון. נספור עד 10. 9. 10. אוקיי, שיתוף פעולה בין היד לבין המכונה. מה שאני עושה, אני משבר את הגרעינים של החומוס, ומה שאז קורה, פשוט הקליפה נפרדת. למה אני עושה את זה? אני מעדיף חומוס ולא קליפה. כן,
מה שאתם רואים זה ממש ציפה של הקליפות. אני לא שם את זה במג'ימיץ, כי אז אני אהפוך אותו להפקה, את הקליפה. ואם אני אתחן במתחנת בשר, למעשה אני תוכן את כל הגרגר עם הקליפה. ואני לא רוצה את הקליפה. עכשיו אני מחליף את הקליפה ברובית. את ההפרש משקל. כי הקליפה יש לה גם משקל. רואים את הצהוב? תראו איזה גרגר יפה, נקי. זה מה שאני רוצה. ככה אני רוצה את הגרגרים שלי, גם בפלאפל וגם בחומוס אם אני עושה, כמשחה. לא רוצה את הקליפות האלה. נלך לברז, נציף, קליפות תצנה, להתראות. רק לסבר את העין. קליפה. נכון, שירד משקל, עדיין קליפה. אוקיי, כפי שניתן לראות, אין 100%. כן, עדיין יש. אבל מרבית הקליפה ירדה. שמים את המים עכשיו. מה שלמטה, אסוף את זה גם, זה הזרעונים, הליבה, ונעבור לתחינה. נתחיל. כל התכולה, התכונה, נביר לכאן, אני לא הולך להרבב ביד. בצל, פלפלים. ננה, פטרוזיליה, כוסברה. וכמובן טיבול חסר פה. עכשיו, במקום קמח, אני שם שיבולת שועל. למה? כי שיבולת שועל מבחינת הפתיתים שלה, דומה מאוד לפתיתים של החומוס. ואחד, נין, תלאטה. יפה. שתי שקיות של אבקת סודה לאפייה, סליחה, אבקת אפייה. למה שתי שקיות? כי זה שוקל 100 גרם בדיוק כמו כף. תשים שתי כפות, הוא שאני עושה. יפה. עכשיו מלח ופלפל וכמון, עניין של טעם. זה אומר שנשים כף מלח, כף פלפל, חצי כף כמון, כפית כמון יותר, נכון? כף מלח. פלפל שטוח. תמיד אפשר להוסיף לגרוע, זה כבר בעיה. הקף שעוצרת היא רחבה מדי והיא פשוט מעיפה הכל החוצה, נעדיף ככה. זה גם נשאר אוורירי לעומת ערבוב ביד. בסוף קיבלתי שכל.
מה לעשות? אחרית. זהו, אני בודק דביקות. הדביקות נהדרת. נעשה כדור אחד, נתגן אותו, ונראה אם זה מתפורר, צריך להוסיף קצת קמח, או יותר נכון שיבולת אני מוסיף, כי אני לא רוצה בצק. זהו. אוקיי, זהו. מה שניתן עכשיו, מה שאני אעשה עכשיו, ניתן לזה לנוח איזה שעה, על מנת שהכל ידבק יחד, ואז נראה את הצמיגות של הכדור, אם הוא לא מתפרק בטיגון. נשים דוגמית, שנייה, כן, הראשונה כבר שוחה לה בהנעתה, לא יודע אם היא נהנית, אבל הנעתה, אפשר לומר, נעה. נטעם, נראה את המרקם, אם הכל בסדר, המסה תיכנס לכמה שעות של מקרר להיספג טוב, להתאחות טוב, ואז יהיה קל יותר לעשות את הכדורים. אני עושה אותם בידיים, לא עם שום מכשיר. אוקיי, זה כדור אחד. יש לו מעטפת מאוד מאוד פריחה. לפנים צריך לפתוח להסתכן. כי מבחינת הצבע, הצבע נהדר, ייתכן מאוד, סביר מאוד להניח שהחום גבוה מדי. טוב, אמרנו פלאפל? לאפה, ברור. אוקיי, אני יוצק פה מי סודה. משאיר חלק. תמיד אפשר להוסיף, לגרוע, זה כבר סיפור. ואני מוסיף כפית של אבקת שום. כשאנחנו עושים לבד, עושים מה שבא לנו. וזה אני אוסיף כפית מלח הימלאיה. האוטובוס הגיע. ונוסיף גם קורט של כמון. יפה. על זה 620 גרם של קמח. תן לזה לרוץ. כן. רצוי חשמל. השמרים היבשים כבר פה. 10 גרם של שמרים יבשים. מה ששמתי זה סודה קרה. נכון, יש שמרים, אבל שמתי גם סודה. עוד קצת נוזל. ולזה אני מוסיף 3 כפות של לא, מה פתאום 3 כפות? מה אני אומר? כן, 3 כפות של שמן זית. 1, 2, 3. זהו. זהו, ניתן לבצק לרוץ, עד שנקבל בצק נמתח, יפה, אחיד. נבדוק את הבצק. עוד קצת. נתחיל עם מתח יפה, עוד קצת. נראה
יופי של בצק, פשוט נפלא. נכדרר אותו, ניתן לו לתפוח. הוא מאוד קר בגלל המי סודה, וזה טוב. השמרים התפתחו לאט לאט, לא ממהרים לשום מקום. נשים פה רק קצת שמן. זהו, ככה הוא לא התייבש. לטעות. אוקיי, החלטתי, חשבתי לעשות כדורים ביד, אבל זה לא לעניין. לוקח יותר מדי זמן, נחזור לה. מכשיר הישן. כן, למה ישן? כי אלה שעושים פלאפל הם כבר עברו מזמן למכשיר אוטומטי. ממלאים חומר ומוציא כדורים. ישר לתוך השמן. צריך לטבול אותו טיפה בשמן שיחליק החוצה את המסה. יפה. אוקיי, עכשיו יענו כזה. יש לנו הרבה מסה וכמובן לא נשב ונאכל את כל הפלאפלים, לא ביום אחד ולא ביומיים. עכשיו רוצים להקפיא, לא לטגן עד הסוף. לטגן קצת כמו אלה, להוציא החוצה, לתת לשמן שמן להינגר ולהקפיא. כדי שאחר כך שתי אפשרויות, או שוב לטגן בשמן, או להכניס לתוך התנור ולהשלים על 100, לא יותר מ-100. 100 טמפרטורה הכוונה, לא 100 כדורים בבת אחת. זהו, בינתיים. מה שחשוב שתהיה לכם מסננת עדינה ודקה, כלומר עדינה מאוד, עם ידיד ברור, מתכת, לא ניילון, ופשוט לאסוף מלמטה את השיירים הצרופים, כי זה גם מזהם את השמן וגם בסופו של דבר מתחית את החום. זהו, אפשר להמשיך. הסיבה שאני עובד עם לקקן, פשוט יותר קל לעצב, גם להרים וגם לעצב את הגב שושית למעלה. גם לסוף. זה כלי קשיח, קצת יותר קשיח. אוקיי, זו קופסה אחת. יש לי כמובן עוד קופסה. עכשיו, אפשר להקפיא את המסה כמו שהיא. הבעיה היא שתהיה ממש רוויה במים אחר כך. הכל קופה, הכל מתפרק. ולכן עדיף לטגן חצי טיגון. תכף נראה את זה. ואז להקפיא. כך אנחנו משמרים את הצורה של הפלאפל. וכמו שאמרתי אחר כך, אפשר לשים את זה בתנור, אחרי ההפשרה, לשים בתנור. ואפשר לקחת מחבת של סטייקים ולשים עליו רשת. לא ישאיר אותה לצלעות, אלא רשת. להרים אותו קצת למעלה, ואז לתת לפלאפלים להתחמם. זהו, זה השלב הכי טוב. אוקיי? לעומת המטוגן לגמרי. לתת לזה להתקרר ולהקפיא. כשרוצים להקפיא, נשים רשת. הרשת הזאת באה ביחד עם הקופסה הזאת. ונשים למטה. לא נשים נייר בשום פנים ואופן. נייר ידבק לכם לפלאפל, לא תצאו מזה. ונשים רשת נוספת. ושכבה נוספת. לסגור עם מכסה. להקפיא עם שם ותאריך.
זהו, יש פה 24 יחידות, 12-12. שם, תאריך. זהו, הפלאפלים מוכנים. תוסיף על זה עוד 24, זה היה מערום יותר גדול. מערום יותר גדול. הוא כבר נכנס לאשפוז, כפור. ונמשיך עכשיו עם הלפה. טוב, יש לי פה משקל. אני רוצה לשקול את התכולה של הבצק. דפח נפלא. ניקח 120 גרם בצק, נראה את הגודל פריסה שלו, ואז נדע לכמה לפות לעשות. נוציא לו את האוויר. כבד, 180 גרם. נפרוס אותו ונראה את ה-180 גרם, כמה, מה הגודל שלו. כן, דומה קצת למתיחה של פיצה, רק רצוי שיהיה עגול. נראה לי קטן מדי. אוקיי, נעשה לפה גדולה. ניקח בערך 250 גרם של בצק, שזה הרבה. יש לי כאן בערך קילו 100, משהו כזה. וואלה, פול, 250 גרם. זה כבר יותר. נפלא. נכדרר אותם קצת. תמנו פה. גם אתה. לא. יש לי רשתות של פיצה. נניח על זה את ה... בתנור. נעשה את זה ישירות על ה... יהיה הרבה יותר טוב. קצת יותר טוב. יש לי פה צלחת חסינת חום. אז מה שנעשה, נעשה קערה. ככה. 28 לחודש, היום 31 לחודש, 4 ימים יוצא. הגיע הזמן לבדוק בסוף הדרך מה שלום המלפפונים שלנו. נשים לפפון אחד, נפרוס אותו, ואם הוא מוכן, נמשיך הלאה. עדיין, קצת בהירות.
אבל זה לא מלפפון מוחמץ במלח, אלא בחומץ. סביר להניח שהמרקם יהיה קצת שונה. נטען. מצוין. אוקיי, עכשיו נכין ככה. נכין סלסה. יש לימונים, שום. איפה אתה? אחרי זה נכין חומוס עם תחינה נהדרת ומחית של לימה, בובס, ולא גרגרי חומוס. קודם כל נשחט לימון. אני רוצה להוציא את הבשר, להוסיף אותו לסלסה. לזה לא השתמשתי בלחצן של הלימון, אלא במסחטה הרגילה. לימון בצד, ונחתוך את העגבנייה שיהיה יותר קל לפצוץ אותה. כפי שניתן לראות, אני קילפתי אותה. לא כל כך נעים עם הקליפה, מה שזה אסון גדול, אבל בכל זאת. העגבניות חממה, האדומות היפות, קצת יותר טעימות מעגבניות השדה, אבל בכל זאת, אלה פשוט שורדות יותר זמן מבחינת השהייה במקרר. נשים רבע כפית מלח, אחרי זה נשלים. אם צריך לתקן, כלומר עודף, זה כבר סיפור אחר. פלפל שחור. ושטה. מי שאוהב פלפל טרי, פלפל חריף טרי, מצוין. לימון, לא אתה. ובקבוק אחד שברח לי, שמן זית. נחמד. רואים, הצבע לא מספיק דם-דם, אבל סביר. לכאן אני אוסיף ירק. יש לי כאן ערבוביה של פטרוזיליה ונענה. סליחה, פטרוזיליה, כוסברה ונענה. לא יותר מדי, שישמור על הצבע הדמדם. רוצה לתרום כמובן. צריך עוד קצת לקסח את העגבניות, אבל בעיקרון טעים מאוד, טיבול בסדר, זהו. קצת נרמה עם פפריקה אדומה. כן, זהו, סלסה מוכנה. אוקיי, קודם כל נכין טחינה. למה טחינה? כי אחרי זה נצא חלק מהטחינה ונוסיף לזה את המחית של הלימה, שזה החומוס למעשה. אם אני אעשה קודם חומוס, לא משנה. תראו את ההסברים שלי. ערבוביון. יפה. נוריד מכאן את כל הטחינה. לימון.
מלח, נשים חצי כפית בינתיים. מביאה של פלפל שחור. וכמובן, כמון. גם כן נשים איזה רבע כפית. סודה. נסענו. לימון יש מספיק. בול פגיעה. לנדיף קירות, נחפש הידבקויות בתחתית שהסכין לא מגיע, תמיד זה קורה. רואים. אני רואה לא מעט סרטים שרואים שפים דוחפים אצבעות לתוך הכלי וטועמים. המנהג הוא מנהג מגונה, אבל יותר מגונה להשתמש בכלי מתכת, כי זה משנה טעם. שישימו כפפה, כן. נהדר. ניפטר בחלק מהטחינה ונוסיף לפה לימה. אוקיי, יש לי פה את הלימה. כן, זה היה בהקפה. עוד. בקץ יצא להגיע לסמיכות. הוספתי מלח, כמון, לימון. נוסיף עוד טחינה להסמכה. ולאיזון טעם. כן. מצוין. אני אוהב שזה טיפה דליל, לא אוהב את הבטונדה. סלט, עגבני המלפפון, לימון, בצל, מסחטה, מלח, פלפל שחור 8% ממלח. אל תשאלו אותי איך מודדים, צ'וט, כמו שאומרים אצלנו. עכשיו, לגבי הלימון, יש בעיה לסחוט אותו, בין שזה עם המסחטה הזאת ובפרט, או ביד. למה? קליפה.
מה שאני עושה, אני מסיר את הקליפה, חותך לשתיים, ואז אני סוחט איתו, בוב עלי. שום סכין מפלצת אני לא מוציא, חותך עם הסכין הזאת, סכין שוויצרית, אני מחזיק את זה 5-6 סכינים כאלה, יופי של סכין. למה? בגלל זה. יופי של חיתוך. אחת. נהדר. מה שכן, להרים את זה. קלף. גם מערום של המלפפונים אפשר לחתוך אותו בצורה מקצועית, אפילו עם הסכין הזאת. פשוט צריך להבין את השיטה. דרך אגב, אתם חותכים בדיוק באותה צורה שאני חותך, לא את הכמויות האלה, כיוון שעם סכין שיניים אי אפשר ללכת קדימה, רק אחורה. לאחור, מה שנקרא. זהו. המכשול היחידי זה בצל. בצל לא אוהב סכין שיניים. לכן, לא ללחוץ ישר, אלא פשוט לחתוך. עכשיו, הבעיה הכי גדולה בבצל הזה, זה הדבר הזה. משום מה לבצל הזה, לסוג הזה, יש מעבר לגלדים, או בין הגלדים, יש את הדוק הזה. הדוק הזה הוא גם חונק אותך, והוא גם גורם לסכין להחליק. עכשיו השאלה, מתי לטבל? לא מטבלים ומשאירים את זה לעמוד, כיוון שהלימון ובפרט השמן פוגם באסתטיקה של הירק, ולכן ממש לקראת ההגשה ממש. לימון אחד מפה, אחד מכאן, בצורה מעגלית או קשתית או שתקראו לזה. על השעון 20 שניות. חצי. קופסה. סוחטים. השני. סוחטים. תראו איך שזה נסחט. עושים מערום. ולוחצים ממש את כל המיץ. זוקני, נחתוך פרוסות, נקפיץ בשמן זית, אורגנו, למצוא שדבר כדי למנוע את הטלטלה הזאת עדיף להוריד פה פרוסה ואז הוא יהיה יציב, אחרת הסכין יכולה לנשוך. זהו. בצל בסומק, רוצה לחתוך פרוסות, בעיה שהוא מטייל. יפה. חותכים שני הצדדים, לא חותכים, עוברים את האמצע ושוב זה מתנדנד. אם עדיין מתנדנד, מורדים טיפה עוד. עכשיו זה יציב. גם ככה הטבעות תתפרקנה. פרק אותו.
את הגלדים. כן, יש משהו אסתטי בצורה. לכן לא צריך לשבור. גם נרבב אפילו ביד. שמעתי שסומק בבושמזית, זה אני ארוג אותך. יעני, טוב נגד קורונה. אולי. קצת לימון. עוד בצל אחד חסר פה ותרף הוא יהיה. יאללה. נגיע שמלח. נחתוך קצת אדום. שמן שאני שם יהיה שמן תירס ולא שמן זית. אני רוצה שזה ישמר את הטעמים. אז פתאום נפל לי הרעיון, למה לא שומר, לא אוסיף. פרוסות דקיקות, כי השומר הוא קצת קשה. זה לחצי. 100 שמן. הסומק מעבר לצבר גם נותן קצת חמיצות. פטרוזיל, יקוס ברננה. יופי טופי. עוד קצת. סיימנו גם עם זה. סלט. שמן. לימון. מלח. פלפל שחור. רואים שהצבע יפה. בעצם עלה לי לראש, מדוע לא לשים צנוניות ביחד עם הבצל והשומר. נחמד מאוד. עוד אחת. קו ישר. זהו. עכשיו יותר טוב. אוקיי, זמן החומוס טחינה הגיע, פלאפל.
יפה. תחילה. סלסה. תמיד אפשר להוסיף עוד. ירק. מה חסר פה? סנוברים. ברור. כן, כבשנו את לבנון, הבאנו את סנוברים משם. וכמובן איך לא? זהו רבותיי. הרי כל התצוגה בפניכם. חומוס, לפה, טחינה, סלסה, צנוברים, פלאפל כמובן. מי שחסר לו מהלפה, יש פה עוד זוקיני, לפפון חמוץ, בצל צנוניות בסומק, בתיאבון.